טוב, לכל חבריי ולכל אוהדיי בפייסבוק, אני קודם כל רוצה להודות לכם על התגובות הנלהבות שאתם באמת הענקתם לי לרגל הזכייה בפרס מפעל חיים, יישר כוח. אני רוצה בהזדמנות הזו גם כן לבוא ולאחל לכל אחד ואחד שבו הוא באמת יבוא ויגשים את חלומותיו במפעל חיים הפרטי שלו, ושגם אני אוכל לבוא ולהגיד, יש אחד מחבריי בפייסבוק, גם הוא זכה במפעל החיים, ואנחנו נאחל לכולנו שיהיה לנו חג שמח, חג פורה, חג של הגשמת חלומות, שנה טובה, יהודה ברקן, ביי.